אני חשוב כמת? אני רעבה ללחם! על פי האומדנים הסטטיסטיים, חיים בקרבנו היום כמיליון בני אדם עניים. כל אדם שביעי נמצא מתחת לקו העוני. מיליון אנשים חשובים כמתים? זו אינה אלא פצצת זמן מתקתקת שהשלכותיה הרות אסון. נאלצתי לגנוב קופסה מטרנה שהילדה שלי תאכל ולא תישן רעבה בלילה. כל יום שאני קם בבוקר, אני רוצה למות. הגעתי למצב שאין לי מיטה לישון, שאני מזרון. אם אני מצליח להשיג לחמניה, זה שבת. אנחנו רוצים עזרה לחג מוצרי מזון, שיהיה לנו אוכל לראש השנה, ואם אפשר גם בגדים. תודה רבה, ישעיהו. מדינה אף פעם לא תוכל לחבק אנשים, מדינה אף פעם לא יכולה לאהוב אנשים, מדינה אף פעם לא יכולה לשים יד על הכתף ולעודד אנשים. תכף תגיע יונה לחלום, תכף תגיע יונה, תכף נקום ונראה איך הכל השתנה. תכף תבוא הבשורה הטובה, תכף תבוא הבשורה, תכף אנחנו נמצאים כאן במשרדי תכלית, כאשר העמותה עצמה עובדת כבכל שבוע. דפנה פנתה לעמותת תכלית לאחר ניסיונות כושלים להיעזר ברשויות הרווחה. שלום, דפנה? מדברת יפית מארגון תכלית. דפנה, הבנתי שאת מעוניינת לאמץ משפחה, את יצרת איתנו קשר והבנתי שאת מעוניינת לאמץ משפחה. וכל הכבוד להם, הם עושים מאמצים גדולים. עושים עבודת קודש למען כל הקהילה, זה לא משנה אם זה דתי או לא דתי. העולם שאני מצייר, בלי כאב, בלי הפחד שסוגר, שום דבר לא יוכל להחזיר, עם חיבוק שלה באוהב, כך יהיה.